התורה מספרת על השיבוד הנורא והיום שהיה לעם ישראל במצרים. שיבוד שאי אפשר לתאר ולהישאר. 210 שנים של עם ישראל, גברים, נשים וטף, שיבוד, עינויים, שממש בר מינן. עד שהקדוש ברוך הוא שלח את הסדנה בבא משה רבנו. שלח אותו שיושיע, מורה ורבותיי, שיושיע את עם ישראל. את עם ישראל, שלוחו של הקדוש ברוך הוא, הסדנה בבא משה רבנו עושה 10 מכות במצרים, הופך שם את כל מצרים, מוציא את עם ישראל משיעבוד לגאולה, מאפלה לאורה, מוציא אותם לחלט. כל מכה הייתה שבוע. אחרי שבוע, היה 3 שבועות, היה חופש, מכה שבוע למצרים, דם, צפרדי, הכינים, ערוב וכו'. אחר כך 3 שבועות, תן לפרעה לחשוב אם הוא רוצה להמשיך את המכות, או שהוא חוזר בו. מורה ורבותיי, עם ישראל יוצא לחלט. כל הזמן הזה, כמעט שנה שלמה, עם ישראל רואה את הסדנה בבא משה רבנו, שולט באוויר, בים וביבשה. עושה דברים שלא נעשו מעולם. הוא עושה לעם ישראל סמינר של הידברות, של ערכים, של הרב יגאל כהן, של הרב זמיר כהן, כל גדולי המרצים, מורה ורבותיי, סמינר שלא היה מעולם, ואף על פי כן כתוב שעם ישראל הגיע במצרים לממתת שערי תומה. ממתת שערי תומה, ועוד רגע הם היו מגיעים לשער הנון, ולעולם, לעולם, לעולם, לא היינו יושבים פה עכשיו בשיעור, היו נשארים עם ישראל במצרים בתאומתם. מורה ורבותיי, לכן עם ישראל יצאו בחיפזון ממצרים. גם בפרשת בשלח, פרשה שקראנו בשבת האחרונה, עם ישראל חוצים את ים סוף, לא עם גלשנים, לא עם אופנוע ים גאווסקי, לא עם עכשיו איזה אבובים, לא יחתות מהמרינה, שום דבר. בלייב, בשידור חי, הקדוש ברוך הוא קורא את הים לעם ישראל, והם חוצים ועוברים את הים. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו, ארם את מתך ונטה ידך על הים, ותקרא אותו. קראת הים לשניים. קראת הים לשניים, ואף על פי כן כתוב, אחים יקרים, שעם ישראל עדיין לא האמינו. המדרש אומר שראו את עם ישראל חוצים את הים בשידור חי, בלייב, מורה ורבותיי. אף על פי כן כתוב במדרש שהמלאכים כתרגו, הללו עובדי עבודה זרה, והללו עם ישראל גם עובדי עבודה זרה. גם אחרי שהקדוש ברוך הוא הטביע את המצרים בים סוף, עדיין לא האמינו. מי שיסתכל בפרשת השבוע, פרשת בשלח, כתוב, וירא ישראל את מצרים, מת על שפת הים. רק כשראו עם ישראל את המצרים שמתו, מת על שפת הים, רק אז ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. אבל לפני כן, מורה ורבותיי, אומר רש"י, שעם ישראל אמר, כמו שאנחנו עכשיו חוצים את ים סוף, גם המצרים יחצו את ים סוף. אז במילא, הם לא מתו, לא קרה להם שום דבר. רק כאשר ראו את המצרים מתים, אז כתוב, וימינו באדוני ומשה עבדו. איך ייתכן, אחים יקרים? איך ייתכן הדבר הזה, שעם ישראל רואה את כל המכות שעושה הקדוש ברוך הוא למצרים, על ידי שליחו הנאמן, משה רבנו, אותות ומופתים שאי אפשר לתאר ולשער, ואף על פי כן, רק אחרי שיצאו ממצרים בפועל, רק אחרי שראו את המצרים מתים, רק אז כתוב, וימינו באדוני ומשה עבדו. התשובה היא, מרוב הטראומה של השעבוד, הכל היה לעם ישראל, הכל היה נראה להם אבוד. מרוב הטראומה של השעבוד, הכל היה נראה אבוד. אדם נולד עבד. הבנים, הנכדים, הצאצאים, הנינים, כולם עבדים. ממילא, חשבו עם ישראל של חירות מפה, אנחנו כבר לא יוצאים, אנחנו נשארים פה. לכן עד שלא ראו עם ישראל את המצרים מתים, הם לא האמינו שהם נגאלים. אומר רבי יהודה, לייב מאשלג, היה יהודי קדוש, יהודי טהור, כל הספרים שאתם רואים פה זה הספרים שלו, של הקבלה. לומדים את זה כל יום פה בכולל, חצי שעה ראשונה של הכולל לומדים את הספרים שלו. מורי ורבותיי, בקבלה הוא מביא שמובא עד כמה אדם יכול לעלות, עד כמה אדם יכול להגיע, לאיזה דרכות הוא יכול להגיע. הוא אומר שבקבלה מובא, לא כמו שאנחנו מכירים מהגננת, השמיים הם הגבול. אין גבול, לפי הקבלה אין גבול, מורי ורבותיי, השמיים הם לא הגבול. עד אין סוף. מי שחושב שיש גבול, אז הוא כותב שהוא כבר שם לעצמו גבול. כבר הוא הפסיק לעלות. הרמב״ם כותב בהלכות תשובה, פרק A הלכה ב', לא האמנתי שיראו לי את הרמב״ם הזה. הרמב״ם כותב, ואני אקרא לכם את הלשון שלו, שמי שלא מאמין
שהוא יכול להיות צדיק כמו משה רבנו? למי הרמב״ם קורא גולם? מי יכול להגיד לי למי הרמב״ם קורא גולם? מישהו אמר לי, אהו, אתה יודע למי הרמב״ם קורא גולם? אמרתי לו, הרמב״ם מקלל? מה זה גולם? מה, הוא מכנה שם לחברו? מי שמכנה שם לחברו, אין לחלק לעולם הבא. מה זה קורא גולם? הרמב״ם קורא גולם? עזב, אתה סתם מדבר. גולם זה מהשכונה, מה זה גולם? למי הרמב״ם קורא גולם? אומר הרמב״ם, הקדוש והטהור, אל יעבור במחשבתך, הלכות תשובה, פרק ה' הלכה ב'. אל יעבור במחשבתך. דבר זה שאומרים טיפשי האומות ורוב גולמי בני ישראל, שהקדוש ברוך הוא גוזר על האדם מתחילת בריאתו להיות צדיק או רשע. אין הדבר כן, אלא כל אדם ואדם ראוי להיות צדיק. כמו מי? כמו יהוד מולי? לא! כמו משה רבנו. מורה ורבותיי, אם יהוד מולי עכשיו לא מאמין באמונה שלמה שהוא יכול להיות צדיק כמו משה רבנו, שזה דרכות אדירות, הרמב״ם נותן לחותמת, לא של משמע שכונה גולם, לא! של הרמב״ם, אהוד מולי, לא נעים להגיד, אתה גולם. להאמין כל אחד ואחד שהוא יכול להיות כמו מי? צדיק כמו משה רבנו. לפני 5 שנים, 5 years, נולד גיסי אלירם קאמרי מושב זרחיה, נולד לו בן, הילד יאיר ענן, בצל שדה התלונן. מורי ורבותיי, זה היה בקריאת גת, בבוקר, אמרתי לשתי, תראה, אני לא יכול לנסוע, יש את הכולל, וגם אם זה היה בשעה רומנית, הייתי נוסע. תסיעת, אמרתי בסדר. היא נסעה כבר מהלילה, בבוקר הרב גדעון משה היה סנדק. אחים יקרים, אשתי יושבת שם בעזרת נשים. עשתה, הכל היה נחמד, היה ברית. אכלו, שתו, חזרה בצהריים. באחד אני רואה אותה כבר, חזרת, ברוך השם, קפיצת הדרך, כן. אהוד, אני חייב לספר לך משהו. עכשיו אשתי, שהיא מתחילה לדבר, מורי אבותיי, הלך הפסק הצהריים, אי אפשר לעשות את הראש. אמרתי לה, תראי, בערב אני אבוא, בסייעתא דשמיא, נשב לדבר כמה שאת רוצה, מפה עד להודעה חדשה. היא אומרת לי, אהוד, תן לי הקשב, תן לי הקשב, עכשיו. טוב, מה, היא אומרת לי, תראה, ישבנו בעזרת נשים, הייתה שמה אחות של ציפי. טוב, מי זו ציפי? ציפי זה אשתו של גיסי אלירם, ציפורה, היא מסדרות. אחותה סיפרה שם סיפור, אני רוצה שתקשיב. אמרה, טוב, עקשב, אני יכול לדבר מילה, בבקשה, אני שלך, מה? בוא נשמע. מורי ורבותיי, מספר את האחות הזאת, שציפי הזאת, לפני למעלה מ-50 שנה, שהייתה בת 18, הייתה חולה במחלה. בר מינן, לא על אף אחד, עוד שלא ידעו מה זה מחלה בכלל. היא אומרת, אני הייתי אחות, תרתי משמע. גם אחותה של ציפי, וגם אחות בבית חולים. מורי ורבותיי, היא טיפלה בה כמו אחות, מסורה ונאמנה. הרופאים הראו לה בצילומים, היא דאגה שלא יבואו לשם כל מיני סטאג'רים, לא שלא מזלזל באף אחד חס ושלום, אבל שהרופאים ותיקים יטפלו באחותה. טיפול הכי טוב, דה בסט. הראו לה בצילום שיש בגרון, את הזה חייבים להוריד את זה. אם לא זה יתפתח, זה סכנת נפשות, פיקוח נפש. טוב, מה עושים? ניתוח. ניתוח? רק רגע. התקשרה לאבא שלה, אבא, אומרים צריך לעשות ניתוח, לציפי. אמר לאבא, לא תיגע בציפי יד, לא רופא ולא פרופסור, לא אף אחד. אין עושה לבבא סאלי. עכשיו האבא הוא מהסדרותים שמשבחת אבו חצר בשבילהם המרוקאים, כן, זה להתאבד עליהם. משהו יגיד, לא משנה מה שלא יהיה. נסע לה בסדנה, בא בסלי. מורה ורבותיי, הסדנה שמע את הדברים, בירך על הערק שהכל נהיה בדברו. אמר, קח את הבקבוק, תמרחו לה את זה בגרון, והכל יעבור בשלום, בעזרת השם. ההוא ישר עשה חרק עם הסוברו, שנת 79, חזר בחזרה, מורה ורבותיי. אמר לה, תברכי, אמר לה אחות, תדאגי, אבא, היא כבר בחדר ניתוח, אם אני מוציאה אותה עכשיו, זה על חשבון מישהו אחר, כבר עשו צילומים. אמר לה, לא תיגע ביד, אני אעשה פה בלילה, לא תיגע ביד, קודם כל שימרחו את הרק ועשו שוב פעם צילום. האחות התחננה, הרופאים אמרו לו, תראי, כבר שיגעת פה את כל המחלקה, שיגעת פה את כולם בגלל שזה אחותך, די מספיק מנתחים. בבקשה, מרחה את הרק. עשו צילום, מורה ורבותיי, לא היה ולא נברא. לא יאומן כי יסופר. שבוע שעבר, ביורצת של הבבא סאלי, סיפרתי את זה פה בשיעור, היה פה ישראל, הוא גבאי של בית כנסת אליהו הנביא. הוא אומר, אתה מספר לי סיפורים של כלי שני. אמרתי לו, זה כלי ראשון, זה אשתי שמע מהאישה שסיפרה, לא כלי שני. הוא אומר, בוא נספר לך מה היה איתי. אמר לו, מה היה איתך, רב ישראל? יהודי בן 70. הוא אומר לי, תראה, הבן שלי עד גיל 5 לא דיבר. לא דיבר, לא הוציא מילה. כל הילדים שלו, חברים שלו, אוטוסטרדה או רונג'אדה. הוא לא מדבר. נסענו לסדנה בבא סאלי. נסענו לסדנה, הסדנה כבר היה מבוגר.
הוא שם את הילד על הילד, לא שמעתי מה הוא אמר. עד היום הוא לא מפסיק לדבר. מורה ורבותיי, תלמיד חכם, מזכה את הרבי ממוסיוף. עוד לא סיים ישראל הזה לספר, לדבר, אריאל יהודה מהשיעור. הוא אומר לי, עוד אני גרתי בחולון. אני גרתי בחולון, היה השכן שלי בבניין, היה לו את המחלת הפוליו. הגיע למצב שהוא כיסא גלגלים, לא היה משותק, לא היה יכול לזוז. מורה ורבותיי, הוא אומר לי, אריאל יהודה, אני שמעתי כל השכונה ידעת הסיפור הזה, אבל ביקרתי שהוא יספר לי זה בעצמו מהבניין שלי, שכן שלי. עשיד אבא בסלי, בירך אותו והקים אותו מהכיסא גלגלים. לא יאומן כי יסופר. אחים יקרים, מי שלא מאמין, אומר הרמב״ם, שהוא יכול להיות כמו אבא בסלי, אבא אהוד, אתה לא משתכל את אבא אהוד? כן, הרמב״ם לא יודע לך חותמת של מה? חותמת של גולם. אומר בעל הסולם, שאדם צריך להאמין בעצמו, שהוא יכול לעלות ולהתעלות עד כמה? עד אינסוף. בואו ניקח את מרן הרב עובדיה. מי היה אביו של מרן הרב עובדיה? היה ירקן. לא מזלזלים באף מקצוע אחד ושלום. אבל היה אדם פשוט. מרן הרב עובדיה עבור 10 שנים מאז שהוא נפטר, ועד היום לא מפסיקים להוציא על הספרים. כל מילה ציוץ, אבגה, שהוציא מרן הרב עובדיה, הכל חתום בספר. הכל כתוב. איך הוא הניח תפילין, מה הוא עשה, איך הוא אכל, כמה זמן בירך ברכת אבות, הכל כתוב, הנהגות. ספרים וספרי ספרים, זה חוץ מהספרים שלו, שמסוף העולם ועד סופו, הקול שלו נשמע 24/7. מורה ורבותיי, איך זכה מרן הרב עובדיה? מצאו מחברת שלו, שהוא ילד בתלמוד תורה, שהוא כותב והוא חותם אחרי שהוא כותב את החידוש, דבר ידוע, מרן הרב עובדיה, הראשון לציון, הטופ שבטופ של עולם התורה, מה אדם רוצה להיות? הראשון לציון, להנהיג את עם ישראל. איך הוא הגיע למעלה הזאת? איך הוא הגיע? בזכות השאיפה, בזכות האמונה, בזכות הביטחון, שהוא יגיע לדבר הזה. מורה ורבותיי, לשבת האחרון. עשינו פה שיעור, התחלנו בשעה 9, הרב יגאל לא הגיע, השם ישמרו וחיהו. שעה 7, עד שעה כמעט 1 בלילה. ישב פה יהודי, הקשב לשיעור. דיברנו איך שהוא הגענו למרן הרב עובדיה. אמר לי, כבוד הרב, אני רוצה לספר לך סיפור על מרן הרב עובדיה. אמרתי לו, בבקשה. סיפור על מרן הרב עובדיה, זה בדם שלי. בוא נשמע. הוא אומר לי, תראה, אמא שלי, 5 שנים לא היה לה ילדים. 5 שנים לא היה לה ילדים. הם קשורים לרב בניהו שמואלי. מרן הרב עובדיה בא לחתונה של הרב בניהו שמואלי, לא יודע אם זה של הבת, של הנכדה, לא יודע מה זה היה, לא זוכר מה הוא אמר לי. מורן ורבותיי, הוא בא לעשות קידושים. שמע את זה אמא שלי, אמרה, אני עורבת למרן הרב עובדיה. ברגע שיהיה לי הזדמנות, אני מבקשת שיברך אותי. אז נודע להם מכל המשפחה שאחרי החופה מוצאים אותו מאיזה חדר מטבח תחתי של הבניין. אז היא שמה את זה, אמרה לי, חכה לו שמה בעזרת השם בשעתו. מורה ורבותיי, היא מספרת, הרי שמרן עובדיה יוצא, יוצאים איתו כל העולם, מי רואה את מרן עובדיה יוצא ולא יוצא אחריו. מה שהיא לא עשתה, שהיא כדי להגיע אליו, לא הצליחה. אומר לי אותו בחור, הוא כבר בא לצאת מהדלת של המטבח, היציאה הזאת שרצו ככה להעלים אותו משם. מורה ורבותיי, הוא בא לצאת, היא ראתה שהוא נעלם לה, שהיא לא יכולה להגיע אליו, כמו הדרך של דרכם של נשים, פרצה בבכי. הוא אומר שאמא שלו מספרת שבאותו רגע שמרן הרב עובדיה שמעו אוזניו, מישהו בוכה, הוא עצר, עצר את כולם. הוא עשה ככה כמו קריאת ים סוף, מורה ורבותיי, כן? מי זה בוכה שם מאחורה? עשה מיד פרסה, מי זה בוכה שם מאחורה? חצה, הגיע עד לאישה, עד לאמא שלו. אומרת, גברת, למה את בוכה עכשיו? מרוקאים שמרוקאיות שהן בוכות, כן, ווילי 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 ווילי, כן, בוכות רציני, לא ככה משהו זה. מה זה בוכה, בוכה, בפרט עכשיו שמרן עובדיה בא לידה, בכלל יצא לכל ה... מורד רבותיי, האישה הזאתי, בוכה, הרב עובדיה, מה אני יכול לעזור לך? לא מדברת. מישהו אמר לכבוד הרב, 5 שנים, 5 years, she don't have children. אין לה ילדים, היא רוצה ילדים, תברך אותה בבן. אמר לה מרן עובדיה, השנה, יש לך בן זר. בן זכה. אומר לי אותו אחד שיושב פה, אתה יודע מי זה? מי זה? זה אני! אומר, אבל לא נגמר הסיפור. מורד רבותיי, לא נגמר הסיפור. אמרתי לו, מה עכשיו? אומר לי, תראה, בגיל 12, לקראת 13, מרוקאים שעושים חתונה, זה לא עכשיו איזה משהו ככה בבית כנסת, עם רוגלחים, עושים לך בר מצווה, זה לא רוגלחים עכשיו בקרוסונים. זה עכשיו בר מצווה, זה חתונה, זה מרוקאים, ועוד בן בכור, ועוד אחרי 5 שנים, וואלי, מורד רבותיי. נגיד הללוי, שירה ושמחה שאי אפשר לתאר ולשער. הוא אומר לי, יום שישי האחרון, מרוב הלחץ וההכנות של אמא שלי, של להזמין את כל העולם, והעוגות המרוקאיות, ובכל מכל כל,
מרוב זה היה לה פריחה בכל הגוף, ועד כדי כך מורה רבותיי שהגיע למצב שהייתה צריכה טיפול נמרץ, ועד כדי כך שהגיע לשערי מוות מכל המצב הזה. הבן בן 12 לקראת 13 אומר לאבא, אבא, עוד שבועיים הבר מצווה, בוא ניסע, אני הבן של מרן הרב עובדיה, מהברכה שלא נולדתי, בוא ניסע למרן. מרן כבר נפטר, בוא ניסע למרן. מורה ורבותיי, הם נסעו לקבר של מרן. הוא מספר לי, אני באתי לקבר, דקה הייתי שם, חצי דקה הייתי שם והלכתי, אבא שלי תיקון הכללי, תהילים, הפך את העולם. אבא חוזר מהרכב, אומר לו, תראה, עשינו את כל הנסיעה הזאת לקבר של מרן הרב עובדיה, הם היו אשדודים, אחר כך הם עברו לירושלים להרנוף. עשינו את כל הנסיעה הזאת, כל הנסיעה הזאת, חצי דקה התפללת? מה, אתה לא יכול לקרוא תיקון הכללי? אתה עוד בבר מצווה כבר, לא יכולת על אמא שלך שעל סף שערי מוות? אמר לו הבן לאבא, אבא, אני באתי למרן הרב עובדיה. אמר לו, תראה כבוד הרב, כשאתה היית חולה אמא שלי לא עזבה את הספר תהילים ובכתה בלי סוף, אני מבקש ממך שתתפלל להם מהשמיים שתהיה בריאה של לעשות את הבר מצווה. הוא מספר לי, אותו יהודי בדרך חזרה מודיעים להם שברפיחה ירדה, ובאותו לילה השתחררה. מורי ורבותיי, לא יאומן כי יסופר. אומר לי, אבל רגע, זה לא נגמר. אמרתי לו, מה עכשיו? אומר, נחכה רגע, wait a minute. מורי ורבותיי, אני צריך לסיים. אומר לי אותו יהודי יקר, הגעתי לפרק האיש מקדש, יש סגולה שלא ידעתי אותה, רק עכשיו הוא אמר לי, זה בליל שבת פרסמתי אותה. הוא אמר לי, הסגולה הזאת היא מי שלוקח אבן מהקבר של מרן הרב עובדיה, ואומר לו, מרן, בעזרת השם אני סוגר שבועות, לוקח קלה פרסייה, אסלית, משתי הצדדים, אני מחזיר את האבן. זה הסגולה. אמרתי לו, מאיפה הסגולה הזאת? הוא אומר לי, כזה הסגולה. אומר, השתדחתי עם אשתי, אמרתי לה, לפני עבורת נוסעים לסנדריה. סנדריה, מה יש בסנדריה? הוא אמר לה, תראי, אני אמר לה את הסגולה. היא פותחת לו את הארנק, היא אומרת לו, גם לי יש אבן, מורה רבותיי, אני גם צריכה להחזיר. מי זה? זה החתן הקטן של הרב מויאל, הרב פריאוף היקר. ליל שבת מספר לי את הסיפור הזה. החתן של הרב יחיאל מויאל מהערכים מספר לי את הסיפור הזה. אבל איך באמת הם הגיעו עם הצדקות הזאת? איך הם הגיעו למעלה הזאת? בזכות מה? בזכות שהאמינו מעצמם. נזכה בדעת השם להתקיים בנו, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו, ונזכה לגאולה השלמה, נצא לכל אחד לצאת מהמצרים של עצמו, אמן ואמן.